אם נתפוס את הספינה ושם סוף סוף נפגוש עם... טוקין, זה נגמר! חלאס, תן לגמור משפט! אי אפשר ככה! זה עקיבא מעפולה! הוא מזפזפ! מרקו, זוקין, חסמבה, מה? שיגעת את רבי, עקיבא. מה נהיה עם הזיפזופים? שנוזל, הוא היתום ממקוף. תבין, אני ואורן רוצים לראות אתכם, אבל הילדה, היא רוצה רק מרקו ורק בסלון. מה הבעיה? תעשו טריפל שעות ותוכלו לקבל טלוויזיה HD של טושיבה דלוקס. כן, אתם תראו אותנו בסלון, והילדה תראה את מרקו בחדר השני. נראה לך, אני בסלון. ילד, טיפת כבוד, אני יכולה להיות אמא שלך. באמת? את יכולה? כל המשפחה עוברת ל-HD. מצטרפים לטריפל שבמבצע ב-329 שקלים לחודש רק ל-18 חודשים ומקבלים LCD של טושיבה ללא תשלום נוסף. להצטרפות כוכבית 6900. הוט, תהנה מכל רגע.